שאלה א', האם מותר? האם מותר להיעדר מהישיבה לאיזה צורך חשוב? תלוי כמה... תלוי כמה זה חשוב. אי אפשר על כל דבר, ואפשר על דברים חשובים. אז במשרד הדתות הם שיערו ש10% יכולים להיעדר. כמובן, כל זה מלבד הזמנים שלא לומדים. כלומר, שבת, יום שישי אחר הצהריים, מוצאי שבת, אב, תשרי, ניסן, יום עצמאות ועוד ועוד. שזה בערך תופס בין רבע שנה, בערך רבע שנה, יותר מרבע שנה, שליש שנה. שליש שנה לא לומד. שני שליש, ברוך השם, לומד. עכשיו, ייתכן אדם שזה לא די לו. שליש שנה, הוא חייב להיעדר לעוד משהו. אז משרד הדתות שיער 10%. הוא יכול להיעדר. טוב. 10% מהישיבה. עכשיו 10% מהישיבה זה 12. אבל הבוקר או אתמול, לא זוכר, נעדרו 23. וזה עבירה כפול 4. א', זה עבירה נגד השם, כי צריך מסירות נפש להקשיב לדבר השם. אדם שלומד הוא בהר סיני. אדם לא יכול לומר, למה אתה לא באת להר סיני? עיסוקים. צריך לעמוד מול השם בפחד ורטט ובזיע ולהיעדר רק עם זה באמת בלי ברירה. ב', זה עבירה מוסרית, כי אתה חותם על הנייר של עורך הדין או של הדיין שאתה לא נעדר. בכלל זה חילול השם שהגענו למצב כזה שצריך להחתים על נייר. אי אפשר לסמוך על אנשים. אבל אתה חותם, אתה מתחייב. אתה גם מתחייב לצבא. יש לי מכתב. שלחתי מכתב לצה"ל, לא יודע איזה מחלקה, כוח אדם, לא יודע. כמה חייל מותר להיעדר? ענתה שם קצינה, מי שקבל פטור מהצבא זה כדי שילמד תורה. וכמו שחברו מוסר נפשו בצבא, הוא חייב למסור נפשו על התורה. וגם חברו לפעמים בצבא מקבל אישור להיעדר, אחותו מתרתנת, אז גם תלמיד ישיבה. אבל זה קנה עמידה. מסירות נפש לתורה כמו מסירות נפש לצבא. אמרתי, קצינה בצה"ל כותבת דבר כזה, הגיע משיח. דבר שלישי, לפי ההלכה אסור להתבטא, לא בין הזמנים ולא חנוכה ולא פורים ולא ולא. אדם שעובד, הוא עובד. אבל בשביל גם אדם שעובד, אומר הרמב״ם,
שמונה שעות עובד, שמונה שעות לגוף, שינה, אכילה, שמונה שעות לומד. אבל מי שלא עובד, כל רגע פנוי, הוא חייב ללמוד על פי הלכה. יש שיטות חמורות. שיטה גם שמובאת במשנה ברורה. אני לא זוכר, לא בלשון מוחלטת. שיטת ראשונים, שכל רגע שהוא לא לומד, הוא עובר בלאו וכו'. אבל יש ראשונים אחרים, לא מחמירים עד כדי כך. אבל ודאי, הוא חייב ללמוד בשקידה. דבר אחרון, אלוקי, מוסרי, דתי, לאומי. האומה צריכה פיקוח נפש ללומדי תורה, לתלמידי חכמים. אחרת היא תיפול. ברוך השם היא לא תיפול. אבל לא בנס, אלא על ידי שיהיו הרבה תלמידי חכמים. ולכן, מי שיוצא מהישיבה, אנא לרשום את השם שלו על הרשימה. כשהרשימה שלמה, אסור לצאת. שמי שחוזר, ימחוק את שמו, אחר יכול לצאת. אם זה דחוף לא לצאת, שיתלפן אל האנשים, יגיד בבקשה חזור. משל למה הדבר דומה? במילואים. אני במוצב 15 איש. יוצאים לפי התור. אתה לא יוצא עד שהשני חוזר. אבל הוא מאחר. מאחר, תן לו מכות. אבל אתה לא יכול לצאת לפני שהוא חוזר. עד כאן שקידת התורה. למה ממשלה בתמיכה או הימנעות מפלגה ערבית יותר טוב מישיבה וממשלה עם מפלגות שמאל? למה בסיטואציה של היום לא עדיף שהציונות הדתית תחבור לממשלת בנט לפיד ובכך לחזק את הגוש הימני שם וכן לא להסתמך על הרב? דבר אחד ברור, האידאל הוא שתהיה רק מפלגה אחת. ובמפלגה הזאת יהיו כל היהודים. הערבים שיקימו לעצמם מה שהם רוצים. אמר הרבי ישע וישליצקי, יש פתקים כאלה. ליבי אומר לי לקח את כל הפתקים לשים במטוף. אבל יפסלו לו. וככל שיש ממשלה רחבה, עם הרבה מפלגות, יותר זה טוב, שהרי הממשלה היא מייצגת את העם. היא מייצרה, היא מייצגת קצת. ככל שהיא רחבה, היא מייצגת יותר. אם היא מייצגת קצת, היא שברירית. היא יכולה ליפול כל הזמן. גם אם היא בדיוק על הגבול, אחד עושה אפצ'י כבר אין רוב. אבל עכשיו, השאלה עומדת על הפרק. היא לגבי הממשלה העכשווית שמתרקמת. כיצד להתייחס? הנושא מתחלק לשני חלקים. לכתחילה או דיעבד. לכתחילה זו ממשלה רעה מאוד. דיעבד. אם היא תיבחר, זה מה יש. זה לא יעזור להתבכיין, להתלונן ולעסוק בהעלת גרה נפשית. באנגלית, mental ruination, ובעברית מדוברת לגרד את הפצעים. זה מה יש? צריך לעבוד עם מה שיש. מתוך ידיעה שברוך השם,
זה יוחלף. לא ממש. למה יראה? בגלל ארבע סיבות. כל דבר הולך ארבע. עיין מאמר של הרב קוק, אתה ממצוות תלה לאורות. מבחינה אלוקית, יש שם כופרים מצופים מבית ומחוץ בכופר. מדינת ישראל זה עוד לא יסוד כיסא השם בעולם. אבל רוב היהודים בארץ, רוב הגדול, הם מאמינים בשם. ולא כדבר צדדי, משני, כדבר מרכזי בחיים. יותר דתיים, פחות דתיים, אבל הם מאמינים בשם. בעיה שנייה, מוסרית. הממשלה הזאת, כפי שהיא מצהירה בגלוי, וכפי שהיא עשתה בעבר, היא רוצה להרוס את המוסר. פוסט-מודרניזם, רלטיביזם מוסרי, הרס המשפחה, לא אבא, אמא, בן ובת, אלא שתי אבות, שתי אמהות, וכן הלאה. זה חורבן. אחד הוא אנטי-נטליסט, נגד לידה מרובה. מעבר לחמישה ילדים, לא יקבלו ביטוח לאומי. וכן הלאה וכן הלאה. דברים מאוד לא מוסריים. במובן הכלל אנושי, לא קשור ליהדות. שלוש, מבחינה דתית. רוצים להרוס את השבת, את הכשרות. את הישיבות, את הרבנות הראשית, את הגיור, את הנישואים. כל זה דברים שעשו למרסה לשיש ולרבייה, ולא מסתירים שהם רוצים לעשות. רביעי, לאומי. אם יש מפלגה ערבית, היא תתקע כל דבר נגד ערבים. כבר קיבלו הבטחה לקבל 53 מיליארד. והם דורשים ביטול החוק של צריך בנייה חוקית. כלומר, כל הבנייה הלא חוקית של כל הערבים תאושר. וגם בעבר, גם בעתיד. גם במדינה כזאת. גם ליהודים? מה? גם ליהודים? ויסתרחו גם ליהודים. אבל היהודים, הבנייה היא חוקית. לפעמים יוזמים, אחר כך נסדרים. גם זה הורס את צה"ל. בשביל מדינה כזאת, החייל לא ימסור את הנפש. מדינה כזאת, הוא יכול לנסוע לאמריקה. וגם שם יש לו כזה. גם שם יש יהודים, הרבה, מיליון. ולכן, זו ממשלה רעה שיצר להילחם נגדה. אבל, אם בסוף היא קמה, אז זה לא סיבה להתייאש. אסור להתייאש. צריך לעשות מה שאפשר. אמרנו לבכות, לגרד פצעים. להיות ברוגז, זה לא מועיל כלום. זה מה יש? עובדים עם מה יש. שמחים במה שיש, ולוחמים לתקן מה שאין. אנשים, לצערנו, הם בעלי תפיסה שטחית, והם לא מסוגלים לקלוט שיש דברים מורכבים. או שאתה בעד הממשלה הזאת ואתה רוקד כל היום ועוזר לה אפילו, או שאתה נגד ואם היא עולה לשלטון, אתה עוזב את המדינה, לא יודע מה אתה עושה, אתה
אתה לא מדבר איתם, אתה לא משתף פעולה, אתה לא אומר הלל ביום עצמאות, אתה לא אומר תפילה של המדינה, אתה לא אומר שלום לגייס צה"ל, אתה לא מתגייס. וזה יש רק שתי אפשרויות, שתי אפשרויות באמצע. לוחמים, שזה יהיה כמו שצריך, לא מצליחים, מקבלים מה שיש. אנשים לא מצליחים. זה נקרא, הזכרתי הרבה פעמים, הכשל הלוגי של שלילת האמצע. שחור, לבן, אין אפור. כן, מה הוא רצה לשאול? נתבכיין כביכול כל פעם, זה אולי יכול להפיל את הממשלה. אם נתבכיין. לא אם אתה מתבכיין, אם כל העם מתבכיין. אז זה מה שאמרתי. ממשלה על חודו של כל היא שברירית. עכשיו, בינתיים, הממשלה הזאת היא עומדת על קרי תרנגולת. היא לא בטוחה. מספיק שאחד הולך, הכל נופל. אז מנסים לשכנע את זה, את זה. אמרו לי, אנחנו כותבים יחתיו לזה, לזה וזה שלא יצטרף. אתה חותם, תקריאו לי, חותמתי. אחר כך אתה מוכן שיקליטו אותך? בבקשה, תקליטו אותי. אז אמרתי דבר תורה מעניין. ידידי היקר, אשריך, כל גורל המדינה עומד עליך. האם אתה מצטרף לאלה או לאלה? ידועים דברי הרמב״ם, רובו זכויות צדיק, רובו עבירות רשע, רובו חובות רשע. מה אמצע בינוני? וכן העיר, וכן המדינה, רובה. לכן יראה אדם עצמו, שחצי מדינה ככה, חצי מדינה ככה, הוא מכריע את הכל. כל מי שלומד את הרמב״ם הזה אומר, זה לא מציאותי. עכשיו זה מציאותי. בזכותך הבנתי את הרמב״ם. חצי כנסת ככה, חורבן, חצי כנסת ככה, בניין, ואתה באמצע. אוי, איך זכית. ואם תכריע טוב, כמובן, ריבונו של עולם, יחבק אותך, ינשק אותך. חידוש מעניין. זכיתי להבין רמב״ם. כל המצב הזה היה כדאי, כדי שלהבין רמב״ם. מה זה חשוב כל זה לעומת רמב״ם אחד? כן? יש עוד בעיה חמורה שאין שם מישהו שהוא קרוב לראש הממשלה במלחמה נגד איראן וכל ה... זה הצד הביטחוני, לאומי. צבא, לא נכנס לי כל הפרטים. שראש הממשלה עכשווי, הוא פוליטיקאי מנוסה וכן הלאה. כלומר, קיצור, עושים ארבע חורים בספינה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חורים בספינה. זה עדיין אפשר להילחם. זה לא אבוד. משל, למה הדבר דומה? אם אבא של מישהו מת, איך להתייחס לזה? בוכים. ואתה חושב שאם הוא יבכה, יקום לתחייה? לא. צוחקים. תגיד את האבא, אתה פסיכי? אומר הרופא, אין הרבה תקווה. טוב, יאללה, תזרקו אותו לפח. אתה פסיכי? כלומר, הרופא אומר, מצבו קשה. אבל הרופא לוחם עד הרגע האחרון לצילו. לא מצליח. הוא לא מצליח. זוכר, הגיס שלי היה חולה, הרופא, מסר את הנפש, ראש המחלקה, היה, לא זוכר, במילואים, התטלפן, לדעת. אחר כך הוא מת, הוא בא לבית הקברות ובכה, ראש המחלקה. אז כל זמן שהוא חי, צריך להילחם, עד הרגע האחרון, להציל את האבא. אבל אם הוא מת, טוב, הוא מת, אז אני הולך. אז אתה הולך? אני עוזב את המשפחה, עוזב את הילדים, אני בורגס. מה? אתה צריך להמשיך, אתה צריך למשוך בעול.
בוכים, בוכים, וממשיכים. הרב קוק מת, אמר הנזיר, החיים שלי נגמרו. זה באגרות הנזיר, הרב ציודה. באגרות הרב ציודה, החיים לא נגמרו. אפשר להסתדר בלי הרב קוק. אפשר להסתדר בלי הרב קוק. אי אפשר, אבל הוא הלך. אז אין ברירה. כשהרב קוק מת, הרב חרל"פ נפל, הנזיר נפל. הרב ציודה לא נפל. אין ברירה. חייבים להמשיך. נקודה אחרונה. כן, יש שאלות קטנות. אני ממנה אותך, ראש הממשלה, בית שם המשימה. רק תזכור את הרב. הפגנות זה שאלה כוללת. א', השאלה אם ההפגנה מועילה או לא. תלוי אם מומחים להפגנות מארגנים אותה. תלוי מה אומרים. זה גם יכול להזיק. עכשיו, אם תלמיד ישיבה צריך ללכת להפגנות, אנחנו תמיד אומרים פה, לישיבה לא הולכת להפגנות. תלמיד רוצה ללכת, שילך. שמים פתק. על הפגנה אחרת זה לא חסר. הרב גרינוולד שם פתק, הפגנה נגד נטיות הפוכות. מי שרוצה ילך, מי שלא רוצה לא ילך. אבל אמרת אסור שיעדרו יותר מ-10, מ-12. בסדר, 12 ילכו להפגנה. וגם אי אפשר ללכת לכל ההפגנות, כל יום יש 14 הפגנות. אלא גם קרוב, ישיבות המציאו מושג, מעשר זמן. עשירית מהזמן שלך, תעשה דברים שהם לא טוב. טפל באח הקטן, מנגן בגיטרה כשחבר'ה לא ישנים וכן הלאה. דבר אחרון, אפשר לדעת, תמיד זה שאלות של החבר'ה הצעירים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? תשובה, אי אפשר לדעת. אבל יש לו סיבות. רגע, מי שעשה את כל הפלונטר העכשווי, שעלול להיות עוד יותר חמור, זה השם עשה, אלא מי עשה? מי מנהיג את ההיסטוריה? מי בעל הבית על ההיסטוריה? ריבונו של עולם, כל זה הוא עשה. למה? לא יודע למה, אבל הוא עשה. אז אנשים לא אשמים. זה לא קשור. השם עושה כל דבר דרך שליחים. הוא צריך לתת, במסכת סופרים פרק ח', אם משה רבנו לא היה, היה מוצא משה רבנו אחר. קשה, אבל תסמוך על הקדוש ברוך הוא. ואם מרדכי ואסתר לא היו מצילים, היה מוצא מרדכי ואסתר אחר. ואם טיטוס לא היה מחריב, היה מוצא טיטוס אחר. אל תדאגו. יש הרבה מתנדבים להיות טיטוס. אז אדם, אז זה מה שמרדכי אומר, את לא הולכת, רבר רוצה לא יבוא להגיד עם מקום אחר. אבל את ובית אביך. מגלגים זכות לזכאי, חובה ידי חייו. לפעמים הקדוש ברוך הוא מחליט, ואנחנו לא יודעים למה. לפעמים יודעים אחרי שנים, אחרי דורות. מי שלומד הרבה ספר אורות, מבין את כל הספלונטרים האלה וכל הסיבות שלהם. באופן כללי, אותה שאלה אפשר לשאול לכל אדם. למה שמת לי יצר רע? מצד אחד אתה אומר לי, אל תעשה עבירות. מצד שני אתה נותן בי יצר רע. אז תחליט מה אתה רוצה. אני מחליט שתעשה טוב, אבל אתה צריך להילחם ביצר רע. כמו שיש יצר רע אישי, יש יצר רע לאומי. איפה זה כתוב? בתנ"ך. בספר הזוהר ובספר אורות. יש יצר הרע לאומי. הכל מסובך. מדי הקדוש ברוך הוא יכול לברוא שלא יצר הרע לאומי. יצר הרע לאומי, מה הוא לא עושה? רוצחים, עמים שלמים. בכל העמים יש יצר הרע לאומי. גם לנו יש. רוצחים, מלחמות אזרחים, ופילוג הממלכה לשתיים. מלחמות של שתי מדינות ישראל. אגב, גם עכשיו הצעתי.
חצי חברי כנסת פה, חצי פה לא מצליחים להתאחד. נבנה שתי מדינות. מדינה בשביל אלה, מדינה בשביל אלה. לא שמעו לי. חושבים שיודעים יותר ממני. כל פנים, פעם זה לא היה בדיחה, היינו שני מדינות. בקרב אחד נהרגו 500 אלף אנשים. עכשיו יוצאים בזול. מה זה פה? מטורפים? יצר הרע. אבל זה טירוף. ומי שמשועבד לסמים זה לא טירוף. מי שמשועבד לעישון זה לא טירוף. הרבה טירופים יש. גם זה טירוף. אלא זה טירוף לאומי. שהוא הרבה יותר מורכב ומסובך. הטירוף הלאומי. אבל השם מסדר. הזכרנו את הפילוג הממלכה. ישעיהו הנביא אומר לאחז המלך, אני מודיע לך, אשור תבוא, תכבוש 10 שבטים, ולא הייתה צרה כזאת לעם ישראל מעת נפלגה יהודה מאפרים. פילוג הממלכה זו הצרה הכי גדולה לפני הגלות. היה פילוג ממלכה. מה זה פה? לא יכולים להסתדר יחד. רחבעם, הבן של שלמה, שלמה הוא בנה מדינה אדירה, יש לו כל מיני מוניטין עצומים אדירים. טעות ראשונה של רחבעם. עם אמר, תראה, יש עלינו מיסים כבדים. אתה מוכן להוריד? אני אחשוב 3 ימים. טעות גורלית. עכשיו אתה צריך לחשוב 3 ימים. עד עכשיו לא הספקת לחשוב. עכשיו אתה מתעורר. הרי המלך זה לפתור בעיות כלכליות ומדיניות. זה לא לתרץ תוספותים. עד עכשיו לא חשבת. עד עכשיו לא ידעת שהעם חש מצוקה בגלל המיסים. עכשיו אתה מתעורר. עכשיו אתה צריך לחשוב, איבד אמון בצורה חריפה. טעות שנייה, אמר לעם, אני לא נותן לכם. אני יותר מאבי. קוטני אבא ממותניו. האצבע הקטנה שלי שווה יותר מכל אבא שלי. תגיד, אתה מטורף? אתה אומר דברים כאלה? מטורף לגמרי. אביו, הכה אתכם בשוטים. אני אקה אתכם בעקרבים. זה לא שלוקחים עקרב ומקיל. זה עץ קוצני. מה שהיא אומר? אגלנטין זה ורד עם קוצני. כל ורד יש קוצני. כשושנה מן החוכים. אני לא אומר, אז כמובן, אחרי כל הדבר הזה, העם הלך אחרי. רחבה, יהיה רבה. אני לא מבין אותה. תשובה, כתוב. מעת השם הייתה סיבה. השם רצה שזה יהיה. השם רצה? איך אתה יודע? כי בפרק לפני כן, אחיה השילוני אמר, הממלכה תתפלג. בגלל זה וזה וזה. היא תתפלג. אז היא הייתה מתפלגת. גם אם רחבעם לא היה עושה את כל הטעויות האלה, הייתה מתפלגת. אבל עכשיו הוא השם. ואם הוא לא היה השם, סמוך על הקדוש ברוך הוא. יש מספיק שעושים טעויות. הייתה מתפלגת. לכן, לב מלכים ושרים בידי השם. הוא מסדר את הכל, אבל זה לא משחרר אותנו מאחריות, כמובן. אנחנו חייבים להילחם כמה שאפשר, כדי שהממשלה הזאת, יש עוד, לא זוכר, שבוע, שבועיים, היא לא... מספיק שאחד יוצא, הכל נופל, כמבואר ברמב״ם, כדי שהיא לא תקום. היא לא טובה. ואם היא תקום, מה נעשה?
ביתי היקרה, אל תתחתני עם הבן אדם הזה. אם את מתחתנת איתו, אנחנו לא מדברים איתך. אנחנו ברוגז איתך. לנצח. בגלגול הזה ובגלגול הבא. מה היא עושה? מתחתנת. מזל טוב, מזל טוב. מה אתה עושה? כמובן, כל דבר יש קווים אדומים. כשהייתי קטן ראיתי מחזמר, כנר על הגג. זה מבוסס על הספר טוביה החולב של שלום עליך. אגב, זה המחזמר הכי מפורסם על פני כדור הארץ. תורגם לכל השפות, כולל ביפנית. פעם יפני אמר, כשסקרו את המחזמר הזה, איך היהודי הזה בפולניה יודע מה קורה ביפן? יש הרבה דברים משותפים. אז הבת שלו אומרת לו, אבא, כן, הכרתי בחור, ואני רוצה להתחתן איתו. מה? את מחליטה אם היא להתחתן? חצופה. אני מחליט אם היא תתחתן. איפה הגענו? שאת מחליטה. מצד שני, בחור טוב, ירא שמיים, עובד. מה זה? הבת השנייה, אבא, החלטתי מי להתחתן. כן, עם מי? עם הבחור הזה. הוא? קומוניסט? אתאיסט? כופר? לא מכיר מצוות? אז מטורפת? צריך להם לדעת מה זה? הוא הורס את כל התורה וזה? מצד שני, בחור טוב, מוסר נפשו על אידיאלים. מה זה טוב, מה זה טוב. הבת השלישי, החליטה להתחתן עם גוי. עם גוי! איך אפשר להתחתן עם גוי? אי אפשר דבר כזה, נורא ויום, מצד שני, ואז הוא אומר, אין צד שני, אין צד שני, וזורק אותה מן הבית. לא כל דבר יש צד שני. אני זוכר את זה מילדותי, השאר אני לא זוכר. אם כן, יכול להיות, לפעמים יש צד שני. מה? לא צריך לדבר על זה. עם ישראל יש כוחות בריאים. אם יש דברים לא טובים, יש כאב בטן, מעכלים אותם. אחר כך מסתדר. אם יש כאב בטן ומעכלים, אז אולי נארגן לעצמנו כאב בטן. זה בא לבד. הקדוש ברוך הוא יודע לארגן בלי עזרתך. שאלה אחרונה? אין שאלה אחרונה. כן, יש שאלה אחרונה. טוב. אז נתפלל, נדאג, נפעל.